בוקר טוב לכולם, שמי שר שוקר, האיש שטבעת נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות וכתב את הספר הפרוטוקולים של שופטי ציון. מה שאני מבקש לעשות בסרטון הזה זה קודם כל להמליץ על בית מלון שהייתי בו בבריסטול של חברת קלייטון. אין לי שום קשר אליהם, פשוט זה היה מעבר לכל הציפיות. אז קיבלתי חדר כזה, נקי, חדש ומסודר. שהיתי פה כשלוש לילות, בלי ארוחת בוקר, בלי כלום, באוגוסט. עלה לי כ-235 פאונד. זה המקלחת שקיבלתי. מה שחשוב לי לציין, זה לא מה קיבלתי. מה אני עושה על מנת לכבד את האנשים ואת הרכוש שלהם שאני עוזב. קיבלתי גם מגייץ, לא השתמשתי בו, אני במקרה שלי, ארון, כספת. היה לי הרבה כסף על השולחן, המנקות שניקו פה פעם או פעמיים ביום לא נגעו בכסף וסידרו לי את הכסף וכשהוא נפל באיזה מקום. מה שאני עושה, אני מחזיר פחות או יותר את המקום כמו שקיבלתי אותו, בצורה מנומסת ומכובדת. כמובן, לא לוקח מגבות, לא לוקח כל מיני דברים יקרי ערך. מכבד את המקום, מכבד אותנו כישראלים, אל תהיו חיות בני אדם. זהו. אז תודה רבה ולהתראות.